שווה צדקה. טוב וטוב מאוד לתת צדקה מדי יום ביומו לעילוי נשמת ההורים. 30 אגורות, חצי שקל, 3 שקל, שקל אחד לפי הכיס. אם אתה לוקח 3 שקל, כמה זה יוצא? 3 כפול 3, נגיד 25, נגיד כפול 30, 90 שקל, 30 אגורות, חצי שקל, כמה שאתה יכול. כן, טוב לשים 30 פרוטות, העיקר שיהיה 3. חצי, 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 לפחות חצי שקלים, להשים. דבר מאוד מאוד חשוב, כך תרפא ליועץ, תביא את זה גם בהליכות עולם, סימן קופתת. בכל פנים, זה עושה כפרה מאוד מאוד גדולה לעילוי נשמת הנפטרים. כפרה גדולה מאוד. חזק וברוך.